ואם כבר הזכרנו את הרב מרדכי ציון, פעם יצאתי מאוחר בלילה מישיבתנו עטרת ירושלים ברוב המוסלמי בעיר העתיקה בירושלים דרך שער שכם, וערבייה עיוורת שמעה שאני שם ולא היו עוד אנשים, וביקשה שאזור לה לעבור את הכביש, מה הייתי אמור לעשות? אז הוא שאל פה 4,000 רבנים. הראשון אני, אחיזה בבגד לבדו. הרב נבנצל, לעזור לה. הרב בן ציון יעקב הלוי ווזנר, לתפוס השמלה של פרק היד. הרב שמאי כהת הכהן גרוס, שב אל תעשה, כי זה מסוכן. מי יודע מה בדעתה לעשות? הרב חיים יוסף דוד וייס, קהל יתב לב דסטמר אנטוורפן, ורחמיו על כל מעשיו. ועוזרו, רבי יצחק אוביץ, אמר לי שהוא הבין שהרי נוגע בבגדיה ולא בגופה, לכן צריך לעזור לה. הרב יצחק אהרון גולדברגר, חסידי פאפה, אם חשוד על שפיכות דמים פשיטה לאסור, ואינו שאינה עיוורת ממש, אלא מתנהגת כי עיוורת לרמות אותו, אבל לא אחי, אינו מחויב אל המקום שיש חשש איבה. יש חילוק בהלכה בין החשש שיבה ורחמה וכל מעשיו. רחמה וכל מעשיו לעשות טובה לבן אדם. מה שהביא הרב, איבה זה רק שלילה. הרב פנחס אברהם מיירס. איני מבין השאלה, אם עיוור, איש ואישה, גם להבדיל נוחים, מבקשים לעזור לעבור הרחוב, אנחנו עוזרים, ולא צריך להיגע בה. ואגב, אין להסתובב בלילה בעיר עתיקה. הוא לא הסתובב, הוא הלך ישר. הרב פנחס ליבוש פדווה. לעזור, להיזהר מנגיעה רק דרך לבוש, עשיתי כמה וכמה פעמים בנשים זקנות יהודיות. הרב הלוי יצחק רסקין. כי רב קהילת לובביץ' התאחדות הקהילות החרדיות לונדון. מפרנסים אני אקום, אם אני ישראל, בוודאי אין חשש לנגיעה של חיבה. כלומר, גם אם הוא נוגע ישירות. וגם כל רואה יכיר שזה לשם עזרה לקשישה, ותו לא. הגאון ברוך אוברלנדר, בודפסט. חשבתי שבי מוכרחים להחזיק בידה, ולא מספיק לעזור לה בדיבור באלמה, לעבור את הקטיש, הרי מבואר בשח שנגיע שאינה של חיבה ודאי נעשו מדור הייתה, וכן המנהג הפשוט שרופאים ישראלים ממששים הדופק של אישה, אפילו אשת איש או נוחית, אף על פי שיש רופאים אחרים גויים. ואם כן, גם בענייננו הייתי אומר שמותר לעזור לעבור את הכביש, ובפרט שאפשר להחזיק את ידה דרך הבגד ולנצל מחילול השם גדול, ועיקר היתר כדי לנצל מחילול השם גדול שיכול לצאת מזה, ואין זה דומה לנתינת יד בין גבר לאישה שלא מחפשים היתרים, כי לא חשש שיער שיעור לשם. הרב אליהו שלזינגר, רב גילו, לעזור לה ולקדש שם שבת. הרב חיים שלום לוי סגל, סדיגורה, לניות דתי נראה לפום ראייתה, נצטרך לעזור לה, טעמי הנימוק בתלת. א', מפני דרכי שלום, דאם תידרס למוות, הרי כיום שזה עולם של מצלמות ותקשורת ופרסומת, ולכן הכל יודעים הכל, ואם יוודא על ידי מצלמות וכדומה שנדרסה בגללו, מי יכול להישאר, איזה נזק יכול לצאת מזה שאין רגישות הומניטרית לזולת באשר הוא. והנה ואבא רמב״ם יפסיק מפרנסים ומכסים, אני אהיה עקום אם אני ישראל מפני דרכי שלום. וכן רמה, ומפרנסים אני עובדי כחבין אם אני ישראל מפני דרכי שלום. ב', לפעמים יכול להביא הדבר אף יחוי לשם.
ג' רחמה בגול מעשיו. רגיל הלשוני לספר ממרן החפץ חיים, כשחזר הרב מפוניביץ', הגאון רבי יוסף שלמה קנמן מדרום אפריקה, אז החפץ חיים לא התעניין אצלו על היהודים שדרים שם, אלא על הכושים השחורים שניהלו אז מלחמה נגדם. הגאון אהרון יהודה לוי גרוסמן, בלי נגיעה מותר לעזור, רחמה בכל מעשיו כי רב יוסף ברוון קראון הייטס, יש לסייע לדידי אחיזה בבגד, ועם זרועותיה מגולות, ואין בגד וכדומה, כדי לחוז בה ישתמט ממנה. פשוט, זה וזה, ואם היא ישראלית, הרי מוכיה בדבר, ואם נוכיה, יש כאן משום חילול השם, אם אינו מסייע, ובאין בגד יעשה עצמו כאילו לא שמע מה שהיא מבקשת. הרב אלחנן פרינץ, לעזור לה על ידי נגיעה בבגד, וזהו תנאי שאין סכנה ביטחונית, וכן שהדבר לא יגרום הסתבכויות. הרב שמואל אליהו, רבה של שפת, אפשר לעזור לעיוור את הרבייה, לחצות את הכביש כשאין עזרה אחרת. אומנם עדיף שלא לגעת, בוודאי לא ברבייה שיכולה להליל דברים אחר כך. עלילה אם הוא עזר, עלילה אם הוא לא עזר. הרב דוד טהרני, היום זה סכנה מפני גויים שחשבו שנגעת בה, תימנע בחוכמה. הרב חיים רוטר, כתב הנציב הקדמתו הספר ועד חסד, זה באמת כלל גמילות חסדים היא קיום העולם. כדכתיב עולם חסד ייפנה וחובת האדם, וזהו צורתו. משום אחי, גם אומות העולם מצווים על גמח, ומשום אחי נתחייבו אנשי סדום כליה, בשביל שיחזיקו יד עני ואביון, משחיתו צורת אדם, והנה בני אברהם ישראל יעקב מוזרים בטבע על מצווה זו, כדתה בבמות פרש האחל, שלושה סימנים באומה זו, רחמנים והשתנים ומחסדים. אבל, במסכת קידושין, רב יוחנן היה קם מלפני זקן ארמי, ואמר הרבה הרפתקאות עברו עליו, אז אני אתן לו ידו. וכתב מהירי, זקן משאר אומות העולם, מדרין אותו בדברים ונותנים לו יד לסמכו ולעוזרו. שולחן ערוך רש, יורד אלה רש ממדלת זין. ואפילו זקן עובד כוכבים, מדרין אותו בדברים, נותנים לו יד לסמכו עד כאן לשונו. גיטין טוב. הרב משה חיים שיו. צריך לעזור לה לעבור את הכביש. רבי פנחס בן יאיר חלק את הנתן. כתוב הנער במקום הנהר. הנהר כדי שיעבור. נס שהוא יעבור, יהודי עושה מצוות, גם גוי כך עושים לבני לוויה. ואפילו שכאן עיוורת ויודעת מי מעביר אותה את הכביש, מכל מקום שלו יקטרג המלאך הממונה. אחרון, הרב בנימין חוטה, מחשש לוואי יש לעזור לה, בלי מגע יד ישיר. זה מעניין רבנים. כל אחד אומר דבר אחר, אבל זה חוזר את הדבר. רגע, רגע, אני מתחיל. זה שוט השואל וב. זה הקרח האחרון? מה? יצא כבר. שוט השואל וב. מי שרוצה לקנות שוט השואל וב, מחיר קטלוגים את זה. יש הרבה ערביות מבורות שמבקשת בדקה. לא, אתה לא חייב. כי גם ליהודים אתה לא חייב. מה שכתוב מפרנסים, זה פה שזה סדר קבוע. כמו ביטוח לאומי וזה וזה. אבל פה גם ליהודי אתה לא חייב לתת. כי איך אתה יודע שהוא עני? והרי ההלכה היא שלא נותנים לעני עד שבודקים שהוא עני. אבל בגוי גם יש חשש איבה. אם יש חשש איבה, אין חשש איבה, כי ממילא לא כל אחד נותן. אתה לא חייב להסתכל, אתה יכול להסתכל בשמיים. השמיים כיסי. השמיים. כיסי. אה, פרשת השבוע, כן. פרשת השבוע. בסוף הפרשה, ובסוף ספר ויקרא, ערכים. זה נדר.
אדם נודר, ערך של אדם, ערך של בהמה, ערך של בית, ערך של שדה, הוא צריך לקיים. נדרים זה לא חובה. אבל נדרים, יש לזה ערך. כתוב גם אצל הרב קוק כמה מקומות, ידור נדרים, לא חובה. ניצר. הנדר נובע מהדביקות האלוקית העמוקה, מהאמונה בשם וכו' וכו'. משם נובע נדר. התורה לא חייבה. כי התורה רק מחייבת דבר שרוב ציבור יכול לעמוד בו. זה נאמר לחז"ל. אבל מורה נבוכים פעמיים אומר, זה גם נאמר על התורה. דבר שיש יחידים שיכולים, הם צריכים לעשות. להוסיף, התנסות, לשם שמיים, אבל זה בסוף ספר ויקרא. ושמות. קודם כל, תעשה מה שאתה חייב. אחר כך, נדרים. קודם תהיה נורמלי, אחר כך על נורמלי. קודם תקדם את ההלכה, אחר כך חומרה. ולכן יש כל מיני נדרים. מי שלא בטוח שיעמוד, שלא ידור. אם נדרת תקיים, ואם לא בטוח שיהיה לו תדור, מי שתדור. קהלת. אפשר לדור. בלי נדר. זה מוזר. אני נודר בלי נדר. אז אומרים ככה, אני מקבל על עצמי קבלה חזקה כמו נדר בלי נדר. זה בלי נדר, ואני אתייחס לזה ברצינות כאילו זה נדר. אבל אם אני לומד בזה, לא עברתי על נדר. אז יש אדם יכול לנדור עוני. הוא לא רוצה לוקסוס, הוא רוצה חיים פשוטים. אדם יכול לדור בגדים מאוד מאוד צנועים. אדם יכול לדור לקום כל בוקר שעה לפני התפילה וללמוד. אדם יכול לדור להיות ענב גדול, לספוג הכל, גם אם מותר לענות. גם אם דוחפים אותו, לוקחים את זה בזה, יכול לדור. כל מיני דברים שמעבר לחובה. אבל אם זה מעבר לחובה, לא חייבים. נכון? לא חייבים, אבל זה דבקות אלוקית, התנסות לשם שמיים. אצל הגויים, נוצרים, מוסלמים, יש כיתות שלמות שנודרים. אני לא יודע אם הם שווים, לא יודע אם הם מושחתים או לא מושחתים. מן הסתם, כמו בכל מקום. חלק אנשים טובים וחלק מושחתים. אז למה הם נודרים? לא יודע. בדודה שלי בשואה החביא אותה במנזר. היא אומרת, הייתה בת 5. הנזירות כל היום אכלו. הפה שלהם הסריח שום ובצל. השמינו ואכלו ואכלו. וכל היום דיברו על גברים. זה גבר יפה, זה גבר גבוה. אז אם אתם מדברות על גברים, אז תתחתנו. לא. הרפתקאות מכאיבות של רומנטיקה שגברים ניצלו אותם. לא מסוגלות להתחתן, אבל לא גברים. מה זה? זה נזירות, זה. שהראש שלהם בפה, והראש שלהם בגברים. טוב, אבל לפחות הצילו. הם לא ידעו שהוא ידע. היחידה שידעה זה אם המנזר, שהייתה צדיקה גדולה. אם היו מגלים שהיא יהודייה, היא הייתה הולכת למחנה השמדה, וגם אם המנזר. היא נורא פחדה, שתוך כדי שינה תגיד, שמע ישראל, אז היא עבודה. ברוך השם, ניצלה. הקיצור, אני לא יודע מה קורה שם. אולי ככה, אולי ככה. בארצות הברית יש המון כתות. המון, לא יודע כמה.
מיליונים, מיליונים. יש גם כתות אכזריות שלא, שמכריחים ילדות להתחתן בגיל 15. הורסים להם את החיים. שאם רואים ילדה מדברת עם בן, מקללים אותה, זונה, מושחתת, ונותנים לה מכות רצח. ראית? No, he doesn't know. כנראה אתה לא היית שם. לא הפסדת כלום. מה? מפחיד מדי. אמיש, אמיש אתה מכיר. הם גם כאלה סקפנים וזה וזה. ולא כולם צדיקי הדור. יש שם גם אנשים לא, לא טובים. אצלנו זה דבר אישי, לא, לא קטות, לא דברים. אדם יש לו תשוקה פנימית, להתקרב אל ריבונו של עולם. אז הוא נודר. מה הוא נודר? ארבע אפשרויות. אפשרות אחת, הוא נודר את עצמו. כן, אבל מה יעשו איתו? הרי זה לא הולך לקורבנות. זה הולך לבדק הבית. אז מה, יגידו לו תצבע את הקירות? אלא הוא צריך לתת את הערך של בן אדם. אז כתוב שם כמה עולה בן אדם. הוא גם יכול לומר, טוב, זה הבדל אם זה אישה או ילד וגבר וזה. הוא נודר את עצמו. זה מזכיר את הסיפור שפעם בבית כנסת אספו כסף, אספו דברים יקרים, סידורים וזה. עברו עם קערה ענקית ואספו, אספו, אספו. יש שם ילד קטן רע. נורא היה ממצוקה שאין לו מה לתת. כי כולם גמרו, הלך, התיישב בפנים. אמרו לו, מה אתה עושה? זה כל מה שיש לי לתת. את עצמו. אז אדם, הוא נותן את עצמו. אצל הגויים יש קורבנות אדם. מולך, חס וחלילה. אלא הוא נותן את עצמו, הכוונה, יש ערך של אדם. כך וכך וכך וכך. או, פחות, בהימה. בהימה, זה כוח עבודה. סוחב לו את הסיוד, לא יודע מה, סוחב את העגלה. זה לא אדם, אבל זה חשוב מאוד בהימה. כמו בימינו, נודר את האוטו שלו. שלישי, בית. צריך בית לגור. אומנם אפשר לגור בחוץ. יש הרבה אנשים נטולי בית. איך קוראים לזה? לא, בעברית. מה? חסרי בית. הומלס. כמה יש הומלסים בארצות הברית? 4 מיליון? מלא, מלא. זה מדויק. מלא. מה? בכל מקום. גרים ברחוב, גרים בקופסאות, גרים בקרטונים, גרים... בארץ זה נדיר מאוד. ו... אז אדם צריך בית. מערל. פרקי אבות. יהיה ביתך פתוח לרווחה וזה וזה. הוא אומר, בית זה שלושה דברים. מחסה מפני פגעי הזמן, קור, שמש, זה, שלג, זה מקום חיבה, אהבה, מקום שמקבלים אותו ואוהבים אותו עם כל השטויות שלו. שלוש, מעלה, עבודת השם, אידיאלים, מדברים ומתרוממים אחד לשני. אז זה דבר שלישי, בית. דבר רביעי, עוד פחות מבית, שדה. אי אפשר לגור בלי בית. אפשר לגור בלי שדה, אבל שדה זה עבודה, זה פרנסה חשובה, וכו' וכו'. עצמו אדם, בהמה, בית, שדה. שאלה. ערך של אדם. למה זה כזה קבוע? 50? 30? תראה בשוק העבדים. אדם הוא שווה הרבה, הוא מוכשר וזה וזה, ואחד הוא חצי חולה וזה וזה. זה באופן מציאותי, אבל באופן רוחני, כולם שווים אותו דבר. נשמה אחת. ילד, אני מבין, לא, לא, זה. אז יש צד, איך זה יקרה סרב קוק? הבדלה והכללה. יש צד
שאנחנו מובדלים, שונים, כהן, לוי, ישראל, תלמיד חכם, עם הארץ, וכן הלאה וכן הלאה, יהודים, גויים. ויש צד, הכללה והבדלה, הכללה, שכולם אותו דבר, אותו מחיר, כל בן אדם אותו מחיר. אז אני מבין שזה לא מחיר שמוכרים בשוק, אלא זה מחיר סגולי נשמתי. אגב, לא ימיר. אם הוא ערכין, הוא לא יכול להחליף. זה הולך לכהן. אגב, מה יהיה עם בן אדם שערכין ואין לו כסף? כמו שמסדרים לבעל חוב. אדם יש לו חוב, אין לו כסף לשלם. לוקחים לו כל רכושו, רק מסדרים לו. מיטה, קר וכסת. זה מספיק. שולחן זה כבר לוקסוס. אפשר לכתוב על הרצפה. נער, יש ירח. מיטה, קר וכסת. מיטה זה כמו מזרון, עיקר זה כמו מזרון או משהו כזה, ולהתכסת. מסדרים לבעל חוב, לפעמים אדם שואל, תראה, לא נכה בלי כסף, הוא לא רוצה להחזיר, הוא לא רוצה להחזיר, האם הוא יכול לבקש, וכי כתוב, לא תהיה כל נושה. יש לו כסף, זה לא נכון. שימכור את האוטו, שימכור את הבית, שימכור את הבגדים, שימכור את השולחנות. מה זאת אומרת, אין לו כסף? אז בסדר, אפשר סבלנות, אפשר לפרוס, לא, עושה ממך צחוק. שאין לו כסף. אז מסדרים לבעל החוב, וגם לא, מסדרים. מילה זה מילה. אתה חייב לתת לבדק הבית, אלא משאירים לך. מיטה, קר וכסת, וכלי אומנות. כי הוא צריך להתפרנס. הרי לא יהיה לו פרנסה. אז יש לו פטישים, לא יודע מה יש לו, טרקטור, תשאיר לו. לא ימיר. למה 50 או 30? זה לא אותו כוח רוחני? כוח רוחני 50? 30. מה הבעיה? לפי הגיל יש רוחני שונה? כן. לפי הגיל יש שינויים פנימיים, נשמתיים, לפי הגיל. רוח הנעורים הסוער, רוח הזקנה המסודר, כותרת אצל הרב קוק. זקני העדה, כמובן, יכול להיות זקן צעיר. יניק וחכים. הוא ילד קטן, אבל הוא חכם. הוא כמו זקן. יכול להיות בגיוון אחר. אדם הוא זקן, אבל הוא מלא מרץ וזה. לכן הקדוש ברוך הוא סידר. שיהיו צעירים וזקנים. הוא יכול לעשות עולם. אדם נולד בגיל 20. נשאר כל חייו בגיל 20, ומת בגיל 20. זהו. מה, יד השם תקצר? אבל הוא רצה שיהיה ילדות, שיהיה נערות, שיהיה זקנה. כל גיל יש לו מעלה. כדכתיב, בת קוף כבת כף, בת כף כבת זין. כלומר, שרה אמנו, כשהייתה בת כף, היא שמרה את המעלות של בת זין. וכשהיה בת קוף, גם הייתה בת כף וגם בת זין. הכל יחד. עיין מאמר, מאמרי הראייה, על חובת לימוד תורה. היינו גם בדפיום, שככה היה... מה? היינו בדפיום לפני כמה ימים שאברהם אבינו היה ככה, עד שאברהם אבינו ביקש. אברהם אבינו היה מה? עכשיו בדפיום, שעד אברהם אבינו, באמת בן אדם נפטר. זקנה, יעקב אבינו התפלל לזקנה. פה, אברהם אבינו על הזקנה. נכון. זקנה. אז יש מעלה להישאר באותו גיל, יש מעלה זקנה. זקנה, נעורים וכולו, לא ימיר, אסור להמיר. אתה ערכין, זה ערכין. אני מאמיר וממה אחר, לא, לא, לא. ערכין. תן לה בהמה לכהנים, אבל ממילא הם ימכרו. זה לא נושא שלך, שלה, שלהם. לא ממירים, מקודש לחול, קודש לחול לקודש. שתי מחלות. מחלה אחת, להתייחס אל הקודש, כאילו זה חול. תורה זה דבר מעניין.
תלית זה חוויה, ליל הסדר, חוויה חברתית, פורים, שעשוע המונים, הופך את הקודש לחול. אפשר גם להפוך את החול לקודש. או, מתמטיקה זה קדוש. או, לומר שלום לשכנה זה קדוש. ירגע, ירגע. כל דבר, כל אדם שעושה פיפס, קידוש השם. כל אדם שעושה פיפס הפוך, חילול השם. זה לא כך, לא כדבר הוא קידוש השם, כדבר הוא השם, לא כדבר הוא קדוש. מדרגות, מדרגות. המבדיל, אין קודש לא חול. אנחנו לא נגד חול, אנחנו בעד חול, בין המדים חודש רוב יור לחושך. אנחנו לא נגד חושך, אפשר לישון, אנחנו לא נגד העמים, אבל המבדיל, לא ימיר. אל תמיר, מה שנדרת, בהמה, משהו, תן לכהנים, הם כבר יחליטו מה לעשות. אם כן, זה הערך הגדול של הנדר. תענות י' עמוד א', י' א', היושב בתענית נקרא קדוש. מחלוקת, היושב בתענית נקרא חוטא. נקרא קדוש, כי נזיר, מה נזיר שרק יזיר את עצמו, מיין נקרא קדוש, מי שיושב בתענית קל וחומר, לא. מה נזיר שרק יזיר, נקרא חוטא, מי לא חוטא. אומרת הגמרא לא קשיא, מצי, הוא יכול לעמוד בזה. מובא במסילת ישרים, בפרק על הפרישות, י' ד', לא זוכר. על הפרישות. תלוי מי. עומד בזה, לא עומד בזה. לא עומד בזה, אל תעשה, אתה מורש את החיים. עומד בזה, כן, ודאי. פרישות. מי שנדר אבל נקרא רשע, לא? מי ש... הוא נקרא רשע אם הוא לא יעמוד בנדר. אבל אם הוא עומד בנדר, בסדר. עד רבה. שאיפה פנימית, ילדה, נשגבה, וכולו. אז יש אדם נודר מתוך שהוא כועס, זה הרשע. אתה מעצבן אותי, אני לא מדבר איתך כל החיים. רגע, רגע, רגע. כועס על אשתו, את לא נכנסת יותר הביתה. טוב, זה לא נוגע לה. לא נוגע לו. אני לא נכנס יותר בבית. אני לא אוכל כבר מה שאת מבשלת. רגע, אל תכעס, כל הנדרים האלה. ירגע, אל תהיה נוח לכעוס, וזה רשע. לא שואלת על עצמו, נודר. אל תדור, וזה וזה. אבל מי שנודר מתוך שאיפה עליונה להתקרב אל הקדוש ברוך הוא, הקדוש יאמר לו, אם הוא יכול לעמוד בזה. כי קודם צריך לקיים מה שחייבים. אחר כך, תוספת עליונה. טוב, עד כאן, בעזרת השם.